תושבות ותושבים שלום. אני מקווה ששלומכם בטוב. את המסר שלי היום אני מקדיש לכם, האזרחים הוותיקים. בשבועיים האחרונים אני מנהל חיים כפולים. בין יום ראשון ליום חמישי אני בלשכה שלי בעירייה, כי יש עיר לנהל. הלשכה סטרילית, את הישיבות מקיימים בווידאו, ובכל מקום יש אלכוג'ל, שגרת חירום. אבל בשישי ובשבת אני מקיים שגרת חיים כמו שלכם וכמו של עשרות אלפי תושבים בגילנו. אני נשאר בבית, אני צמוד למסכים, ובעיקר אני מתגעגע מאוד לילדים ולנכדים. יש לי נכדים שגרים בהודו הרחוקה וגם כאלה שגעים במושב וכאלה שהם שני רחובות ממני, אבל את כולם אני רואה רק דרך המסך. אפילו את ארוחת השבת האחרונה ביליתי עם הילדים והנכדים בחברותה, אבל על המסך. ואני כל כך מתגעגע לחיבוק ולנשיקה. ואני שואל את עצמי אם ארוחת השבת כל כך עצובה בילדיהם, איך נצליח לעבור את ליל הסדר? אבל אין ברירה. זה כורח המציאות, ונראה שאנחנו הולכים לחיות כך עוד זמן לא קצר. אני רוצה שתדעו שרווחת התושבים המבוגרים בעיר עומדת בראש סדר עדיפות של העירייה. מתנדבים עושים אלפי שיחות לתושבים מבוגרים ושואלים לשלושמם. אנחנו מסייעים במזון ובתרופות לקשישים שנזקקים לכך. באפליקציית 106 פלוס השקנו כפתור חדש שמאפשר לכם לדווח על כל בעיה. אני רוצה שתדעו שאני חושב עליכם כל העת. ויש גם יתרון אחד לגיל שלנו. אנחנו הרי זוכרים תקופות קשות מאוד מעבר. תקופות של אי-ודאות, של קשיים ושל מחסור. ובכל זאת יצאנו מחוזקים. גם היום אנחנו עושים הכל כדי לצאת מהתקופה הקשה שאנחנו נמצאים בה כעת, תוך כדי שמירה על כל השירותים החיוניים ותפקוד מלא של המערכת. ומה נשאר לי כרגע? נשאר לי לחזק את ידיכם ולברך את כולנו בשבת שלום. ואם יש בעיה, תתקשרו למוקד 106. והעיקר, שתהיו לי בריאים.